כן, אז בחרנו כמה מהשאלות העיקריות שעולות הערב, כבר שעות ארוכות אחרי הבריחה מהכלא, ובואו נתמקד בהן אחת-אחת. אז הנה השאלה הראשונה, מיד נקבל אותה כאן. זכריה זבידי. כפי שדיווחנו לכם מקודם, הוא יום לפני הבריחה ביקש לעבור תא, מדוע אושרה הבקשה שלו, בדרך כלל זה צריך אישור של דרגים גבוהים, וגם אמרנו, הוא עבר לתא עם אסירים מארגון אחר, מהג'יהאד האסלאמי, מדוע זה אושר, מדוע אף אחד לא חיפש בתא. והשאלה השנייה, מדוע המנהרה לא הותרה בחיפושים השגרתיים, לאורך כל התקופה שבה היא נחפרה, היו אמורים סוערים לבוא לבדוק גם את תא השירותים, ובכל זאת זה לא קרה. בואו נלך גם לשאלה הבאה. שוב פעם אנחנו חוזרים לדמויות שנמצאות בתא הזה. מדוע שובצו יחד שלושה אסירים שהוגדרו סמך ג' ב', סיכון גבוה לבריחה באותו תא. בדרך כלל שב"ס אמור להפריד את האסירים האלו. כל השאלות האלה ייבדקו, ונמשיך עם השאלות הבאות. איך השיגו האסירים כלי חפירה? ראינו היום את השוטרים מוצאים בשטח איזשהו עט, מעדר, הם עטפו אותו בנייר והעלו אותו לניידת. כלי גדול שהאסירים כנראה הצליחו להבריח לתוך התא. איך הם הצליחו להשיג אותו, איך הם הצליחו להבריח אותו לתוך הכלא. שאלה נוספת, האם הכשלים ההנדסיים במבנה הכלא, בעצם אותו חלל תת-קרקעי שכבר ב-2014, בניסיון הבריחה, ניצלו אותו אותם אסירים, לא טופלו, או האם הם טופלו? בסופו של דבר ראינו היום את האסירים משתמשים באותו חלל בדיוק, והפעם מצליחים. ועוד שאלה אחרונה בסבב הזה, כמובן עוד יש הרבה, למה השומרים בכלא לא זיהו ברגע האמת, את האסירים יוצאים מהאדמה במצלמות, כמו שאמרנו מקודם, הסוערת שהייתה במגדל השמירה. אז אורי, הרבה מאוד שאלות. את התשובות כנראה נקבל רק בוועדת החקירה.